חברים, מה שלומכם? השעה ממש ממש מוקדם, 5 בבוקר. אני מנסה לדוג. תושים פה, עושים פה תקיפה. תקיפה רצינית עושים עליי. בר קטנצ'יק. יאללה, חבילה חדשה של אקסר. פעם עשיתי אותו בגודל שלם, לא חתכתי, והאורך שלו הוא שוקל 7 גרם, ככה אני יכול לעשות זריקות יותר ארוכות. עשיתי לו גרם אסיסט ותפרתי לו את ה... לקחתי חוט ומחט ופשוט תפרתי לו את החור של הרעשן שלא יצא לי. ננסה איתו קצת, נראה אם הוא יביא לנו לברק.
הופה. יש לה רק חברים? פעם הוא לא יברח לי, החוצפן. כבר פעמיים הוא ברח לי. פעם סגרתי לו את הקלאץ' והוא לא יברח. פעם אתה לא תברח חבוב. יא חבוב, יא חבוב. בלה הכל, אין מצב שהוא היה בורח. כל האקסר הוא בלה. הפעם אני אשחרר אותך. אחרי שני בריחות, פעם שלישית גלידה ואתה משוחרר. איך אנחנו משחררים אותך? הופה, זה רק לבד. עשית לנו את העבודה, חבוב. אני מודה לך. אתה חייב תמונה. איזה דג יפה. זה לברק, חברים, קבלו אותו. דג יפה. עשר השחרור יפה גם. חברים, משהו ענק. שיט!